בבקשה. רגע, פה יש לי את התשובות? פה יש לך את התשובות. אני רוצה לשאול את שי, ואני מאוד מעריך את זה שבאת, הסכמת להיות על הגריל, אפילו שאתה רגולטור, ואני גם מעריך את זה שבאת מהסקטור הפרטי. אני חושב שאנשים שבאים מהסקטור הפרטי להיות רגולטורים, הם אנשים ראויים וצנועים. אבל בכל זאת, באת מעולם הספנות, ואני שואל, האם זה בגלל שהתעשייה שוקעת? טוב, בתור מישהו שהיה יו"ר מועצת הכבלים והלוויין, והיה 3 שנים רגולטור, אז אני חושב שאתה יותר מוסמך לענות לי לשאלה הזאת, אני רק 0.5 שנה בתחום, אבל לענייננו, אני לא חושב שהתעשייה שוקעת. אני חושב שיש הרבה מאוד בעיות במבנה של התעשייה, במבנה הכלכלי של התעשייה, אבל אני לא חושב שהתעשייה שוקעת, היא רחוקה מזה. שאלה קצרה, אבל עם 3 אופציות לענות אחר כך, אתה יכול לבחור את כולם. שי, אתה הנציג הבכיר ביותר, נראה לי, של הממשלה באולם הזה. אני גם לא רואה, כאילו, מה קורה פה. יש למדינה רשות שקוראים לה רשות השידור. היא עולה הרבה מאוד כסף, כולנו משלמים עליה. יש לה תפקיד אחד, לייצר תוכן, מה שנקרא תוכן אינטלקטואלי, תרבותי, חינוכי עמוק. המדינה לא מצליחה לעשות את זה. אתה מצפה מהסקטור הפרטי הקטן, ערוצי השידור המסחריים, לעשות את מה שאתם במדינה לא מצליחים? ואז התשובה, יש 3 אופציות. או שתיקחו את רשות השידור, את רשות השנייה, את רשות הגבלים, ובטח שכחתי עוד אחת, ותאחדו אותם ביחד לרשות אחת פיקוחית, זה יעלה הרבה יותר זול. 2, אופציה שנייה, או שתקימו את הרשות השלישית, בוא נקרא לזה, לעיתונות כתובה, ותפקחו גם על מה שכתוב בעיתונים, ותגידו לעיתונאים, תעשו קצת יותר זמנים מודרניים על חשבון חדשות בידיעות אחרונות, ככה זה גם פחות פוגע בממשלה. ואופציה שלישית, שנראה לי הכי מקובלת, או שאולי הגיע הזמן להודות ולהגיד שצריך לסגור את הרשות השנייה, כי אתם כבר לגמרי מיותרים. אני הולך עם אופציה 3. יאללה, מתי עושים את זה? לענייננו, אני חושב שבאמת, עם כל מה שקורה היום וכל השינויים היום שקורים בתעשייה הזאת, האיחוד שדיברת עליו הוא איחוד שהממשלה באמת הולכת ולוקחת לדרך. ואם אנחנו מסתכלים על התכנים ומה שאותם דברים שמועצת הכבלים והלוויין ורשות השנייה אמורה לקדם ורשות השידור לא עושה אותם תכנים הציבוריים, אז אתה מסתכל היום על התכנים האלה, אתה רואה שהעול הזה על הרשות השנייה, אבל יותר נכון הזכייניות של הרשות השנייה, הוא קטן מאוד, לעומת מה שקורה ברשות השידור. שמה זה לצערנו לא מתקיים כמו שצריך. אצל הערוצים המסחריים זה עול קטן שאנחנו מקווים שיתקיים בצורה הרבה יותר טובה. אגב, רגע, יגאל, שנייה עוד אחת. עול קטן, אבל בוא, עול קטן לכם, לנו זה מאוד יקר. לנו זה סקטור פרטי שקצת מממן את זה שאתה עומד על הבמה ומרוויח כסף. זה בא קצת מאיתנו, זה לא עול קטן, זה עול מאוד כבד. עכשיו, כפי שאתה יודע, יש גם ירידה מאוד משמעותית בהכנסות של כל הגופים שנקראים אמצעי מדיה במדינת ישראל. עכשיו, אתה בן אדם מאוד חכם, למדת גם כלכלה, איש מאוד מוכשר ואני מכיר אותך, אולי כדאי במקום זה למצוא... תתחיל להיבייש שאתם נותנים יותר מדי מחמאות, זה לא נראה טוב. לא, זה גם למען גילוי נאות, שאנחנו חברים גם. אולי הגיע הזמן לקחת את כל הכוח שיש לכם ולתעל אותו, ולחשוב ביחד איך מייצרים יותר הכנסות לגופים המשדרים במקום לקחת להם יותר מדי תקציבים. והשאלה האחרונה, סליחה יגאל, תגיד לי מתי תיגמר הפרשה של האיום האיראני והפצצה הגרעינית האיראנית? לא, אני אגיד לך למה אני שואל את זה, כי הרי התקציב שלכם הוא סודי, הגעתי למסקנה שאתם חלק מאמצעי הביון שלנו. מה קורה עם זה? טוב, קודם כל אני אתחיל בנושא התקציב. התקציב שלנו ממש לא סודי, והתקציב שלנו ידוע, והתקציב שלנו מפורסם וגם עובר למשרד האוצר. השאלה היא לא אם הוא סודי או לא, השאלה אם הוא מאושר ומתי הוא מאושר, והרבה פעמים, כמו הרבה דברים בירוקרטיים, לוקח להם את הזמן. עכשיו, לגבי השאלה הראשונה שלך, שהמעמסות היתר שקיימות על הזכייניות, אני חייב לציין פה דבר אחד נורא פשוט. המעמסות שיש על הזכייניות, בסופו של דבר, הן היו מינימליות ומינימליות בחוק. באו שני הגופים הגדולים היום שמשדרים בערוץ 2, רשת וקשת, והחליטו בדמי הזכיינות שלהם להגיש מחויבות מפה עד הודעה חדשה, וביט מטורף כזה כדי לקבל את הזכות לשדר. והיום, כמה שנים אחר כך, שהנבואות הכלכליות שלהם, של אותה אנשים שאני משער שהיו מאוד חכמים ועשו תחזית מאוד נכונה לכתירי הטלוויזיה, לא מתגשמות, אז הן באות לרגולטור ואומרות, איך יכול להיות, בוא תקל עלינו. אבל אם אנחנו מסתכלים מבחינה חוקית, מבחינת הרגולציה, המחויבות החוקית על הזכייניות, ותראו את המחויבות של ערוץ 10 כתוצאה מזה, הן מאוד מאוד נמוכות, הן לא כאלה גבוהות, וגם אותן מחויבויות, אפשר לעשות אותן בצורה שתהיה טלוויזיה מהנה וטובה, זה לא צריך להיות ערוץ 1. בשורה התחתונה, מתי אתה כותב מכתב לשר, ואתה אומר לו, אני הגעתי כמנכ"ל הרשות למסקנה שצריך לסגור את הרשות מחר?
קודם כל לגבי השאלה של לסגור את הרשות, אני חושב שבמידה ואנחנו נסגור את הרשות, אז עכשיו בטח יש שאלות, אז איך יכול להיות שיש יותר מידה ריאליטי? ומה נעשה עם כל מיני פורנוגרפיה או אובר מיניות, הסתה, גזענות שקיימים על המסך? סברתי לך, אתה יכול... האם פשוט... הדברים האלה צריכים להיות על המסך, לא צריכים להיות על אולי המסך? אולי הגיע הזמן, אולי הגיע הזמן שתעשו את זה, כי הממשלה גם תחילו את זה גם על ידיעות אחרונות, ישראל היום, גלובס, דה מרקר וכל העיתונים אחרים. זה שאין... האם יכול להיות שיש שם הסתה? הרי שמה אתם לא מפקחים בינתיים, אולי מחר בבוקר תתחילו לפקח גם שם. זה באמת שאלה מאוד נכונה, האם צריך לפקח על כל הגופים או להשאיר את כל הגופים בלי פיקוח לגמרי. השאלה היא גם מה יקרה שלא יהיה פיקוח לגמרי. כשאנחנו מסתכלים על המסך, אנחנו מקבלים עשרות תנונות על זה שיש לפעמים אלימות יתר, הסתה וגזענות. עכשיו צריך לקחת בחשבון שבאמת אם לא יהיה רשות שנייה, אז הדברים האלה יכול להיות מותרים. אתה צודק שהדברים האלה קיימים למשל היום באינטרנט. האם אתה צריך לעשות איזושהי ייחוד שיסתכל, שהרגולטור יסתכל במבט על הכל ויראה איפה אפשר לצמצם ברגולציה, אבל מצד שני לשמור על איזשהו קו מאזן שבו אותם תכנים שאנחנו לא רוצים לראות, לא בעיתונות, לא באינטרנט, לא בטלוויזיה, לא בכבלים, לדעתי צריך להיות איזשהו קו משמר מסוים, אחרת הכל מותר, אין דין ואין דיין. שי, היי. גם לך מותר לדבר? כאילו, חשבתי רק אלי. תשמע, האמת שעל הגריל צריכה לשבת רשות השנייה, לא אתה. כי מנכ"ל של רשות שנייה בסך הכל מוציא לפועל את מדיניות המועצה. אבל אתה הוכחת שאתה מנכ"ל אקטיביסט. כבר פעם אחת התחלת... שילמתי לשלושתם דרך אגב על כל המחמאות האלה לפני. הרי זה תמיד מתחיל באיזושהי מחמאה שבונה את הדבר הבא. אתה הוכחת שאתה אקטיביסט במקרה שרצית לנייד דקות שידור לפריים בניגוד לדעת המועצה. אז אם אתה כזה אקטיביסט, תגיד לי, למה כשוועדת שחם מתנהגת כמו דיקטטור, לא רגולטור, ודוחפת רגל גסה לתוך שוק הפרסום, אתה לא עומד מנגד ועוצר את זה? איפה ראית שוועדת שחם דחפה רגל גסה לתוך שוק הפרסום? ועדת שחם נכנסת לתוך המספרים, אחוזים, מחירים, נדחי שוק. מה יש לה להתערב בזה? ועדת שחם לא נכנסה לתוך שוק פרסום ולא מתכוונת להיכנס לתוך חום הפרסום. ועדת שחם התייחסה רק לדבר אחד, שהוא מופיע בחוק ויש לרשות השנייה יכולת להתייחס אליו. כמה מותר לגורם אחד לקנות זמן פרסום על המסך? איזה נתח מותר שיהיה לו? ואז השאלה השנייה נובעת מזה, האם חברות המדיה שמעבוד סוג של מתווך, מתווך בעסקאות האלה, האם עליהם צריך להסתכל כגורם אחד? כן או לא? עכשיו, החוק בא ואומר שגורם אחד לא יכול לקנות יותר מסך, מפרסם בודד, לא יכול לקנות יותר מ10% זמן מסך. עכשיו, השאלה היא מה זה אומר לגבי חברות המדיה. הממונה על הגבלים לעסקיים נתן כבר את דעתו בעסקה בודדת. הוא לא דיבר לגבי כל השוק, הוא דיבר לגבי העסקה של האיגודים מכאן. זה הממונה, זה לא הרשות. הממונה בחן את העסקה הבודדת, אבל הגוף המקצועי שמוסמך להסדיר את זה על פי החוק, זה הרשות השנייה והמועצה. וועדת שחם באה ובחנה, האם באמת כשל כזה או אחר. אלי, חברך היקר, ציין פה מקודם שאין להם כסף. ואחת ההשמות הגדולות זה שאין להם כסף כי אנחנו הרגולטור בא ומטיל אליהם מטילים כאלה ואחרים. מצד שני, מבדיקה שעשה הכלכלן הראשי לשעבר של הממונה על הגבלים עסקיים, חברות רכש המדיה לוקחות נתח בעמלות מאוד מאוד גדול בהשוואה למה שקורה למדינות אחרות בעולם, שהוא אקוויוולנטי, אם היינו משווים את עצמנו לשאר המדינות בעולם, לעוד 60 ל-120 מיליון שח לתעשייה הזאת. אתה מסית את השאלה מעניין, אתה מסית את השאלה מעניין. ממתי רגולטור? זה מה שעושים בפאנלים כאלה, לא? סלח לי. ממתי רגולטור מתערב בשוק מסחרי כלכלי שמאזן את עצמו בכוחות עצמו? קודם כל, רגולציה תמיד מתערבת. אם אתם מסתכל, יש מפקח על הבנקים, הוא מפקח על הבנקים, יש את משרד התקשורת שמפקח על הסלולר, ויש את הרשות השנייה שמפקחת על הרשות הזו, איך הם, הזכיינים יכולים לשדר ולעלות לשידור בישראל. עכשיו, המטרה שלנו לא התערב בכוחות השוק החופשיים. המטרה שלנו לנסות להסדיר את זה בצורה כלכלית כזו או אחרת, שלא ייווצרו כשלים כלכליים. היום יש איזשהו כשל גם במבנה של התחרות בין הזכיינים. אז הכלים אומרים לך שאין שום קשל, על מה אתם מדברים? אין שום קשל. אין קשל. אז אם אין קשל, אני לא מבינים את כל תיקוני החקיקה האחרונים שהתבקשו על זה שצריך לתת לזכיינים עוד כסף, בין אם זה היה ערוץ 10 ובין אם זה היה קשל ברשת. זה כי יש רשות שנייה שעולה 70 מיליון שקל בשנה, את זה הם מממנים. אתה יודע כמה כסף, מה הם היו עושים? הרשות השנייה עולה 70 מיליון שקל בשנה? בוודאי. מספר מעניין, אני לא מכיר את הנתון הזה. 40 לתפעול ועוד 30 לעידן. 40 לתפעול ועוד 30 לעידן. אתם מפרסמים דוחות? יפה. אז קודם כל, זה לא הרשות השנייה. בוא נתחיל מזה שאחד זה לא 40, זה קצת פחות מ-40, וגם עידן זה לא 38. אבל עידן, בוא נזכור, עידן זה בכלל לא רשות שנייה. עידן זה אמצעי טכנולוגי שבאמצעותו אנחנו משדרים לכל האזרחים בישראל טלוויזיה חינמית. 40. מה שגופים אחרים כאן לא עושים. מועצת הכבלים עולה 3, 4, 40. כל מועצת הכבלים לא עולה 3-4, ומועצת הכבלים גם נמצאת בתוך משרד התקשורת ומקבלת כל שירותיה ממשרד התקשורת. זה דבר ראשון. דבר שני, חלק גדול מהכספים של הרשות השנייה
לא כולם הולכים כמו שחושבים לכוח אדם ולשכר. חלק מהם הולכים להפצה הלוויינית, חלק מהם הולכים להפקות, חלק מהם הולכים להרבה מאוד פרויקטים אחרים שלא קשורים לכוח אדם והשכר. ודרך אגב, השכר ברשות השנייה, אני התבדתי, כי חשבתי שאני באתי מתחום הנמלים, וחשבתי שכמו שבנמלים, עובדי המדינה והממונה על השכר לשעבר פה נמצא, אז הוא בטח יוכל לענות לי על זה. חשבתי שגם אני אמור לקבל 60-70 אלף שקל לחודש בתור עובד מדינה עכשיו. הסתבר לי שזה לא ככה, והמשכורות ברשות השנייה רחוקות מאוד ממה שקורה בדרך כלל במגזר הציבורי, והם המרכיב הקטן בתקציב של הרשות השנייה. אני רוצה לשאול שאלה בכל זאת. זה כנס השיווק, ומדברים הרבה על תוכן שיווקי, ונמצאים בעולם ובמקום שבו כל סדרה שאני אקנה מחוץ לארץ, וכל סרט שאני אביא, אני יכול לשים שם כמה תוכן שיווקי שאני רוצה, ולפאר ולרומם את כל המותגים הבינלאומיים, אבל אם חלילה מישהו פה, בדרמה או בתוכנית אחרת ישים, אז הוא עבריין. אגב, הוא עבריין רק אם הוא נתפס, כי אם הוא לא נתפס, אז הוא כמובן מקבל מחיאות כפיים. ואתם בעצם נלחמים בתופעה שהיא, אני לא יודע, אני מסתכל עליכם, אתם דומים לצוות אחיה בחברי קדישה. הלקוחות מתו. והאם לא הגיע הזמן לבוא ולהגיד, תעשו מה שאתם רוצים, תגלו, אל תעשו בכלל שום דבר אחרת נראה בכם, ולא להשאיר את המצב כמו שהוא עכשיו? טוב, אז אני אתייחס לשתי הנקודות. קודם כל, עבריין, מי שנתפס, מי שלא מוחאים לו כפיים. גם כשאנחנו נוסעים בכביש ויש סמל של 90, יש את אלה, למשל, כמוני, שיש להם את המזל הנחס, והשוטר יעצור אותם תמיד, ה-110, 120, ייתן להם רפורט, ויש את ההוא שייסע לידי על 150 ויעשה לי נאבי ולא יתפס. זה עדיין לא אומר שלא מותר ולי אסור. זה דבר ראשון. יש חוק, והחוק הרגע מדינת ישראל לא מתיר תוכן שיווקי. עכשיו, לקטע השני, אני מסכים לחלוטין, ואני חושב שזה גם העמדה של ועדת שחם, וזה יהיה חלק מהדברים שהרשות תעבור עליהם, שישראל לא יכולה להיות שונה ממקומות אחרים בעולם, וגם היא צריכה להתקדם במקום של תוכן שיווקי, ולראות איפה הדברים, כמו למשל product placement, שמותר במקומות אחרים, יהיה מותר גם בישראל. עם זאת צריך מאוד מאוד להיזהר, כי למשל בישראל קורית גם עוד תופעה שלא קורית בכל העולם, שזה מכירת האייטמים. זה הפך להיות רעה חולה גם בטלוויזיה המסחרית, זה הפך להיות רעה חולה גם ברדיו האזורי, וזה למשל משהו שבישראל עושים, שאנחנו יכולים להגיד גם בוא נעלים עין, וזה לא נעשה בשום מקום אחר בעולם. זה גם יש לזה היבט, מעבר לזה שזה לא חוקי, יש לזה היבט מאוד מאוד בעייתי, שבן אדם יכול לקנות לעצמו ולדאוג שהוא ישודר באמצעות זה שהוא ישלם כסף. מתי תוציאו כללים? אני משער שאנחנו נתחיל לעבוד בחודש-חודשיים הקרובים אחרי שוועדת שחם תסיים את ממצותיה ויתקבלו אותה במועצה, ונגיש הצעה לשינוי חקיקה. זה לא בידיים שלנו, חשוב להגיד. למה לעבוד? רגע, תן רק לענות לו. ועדה אנחנו... כנסה כשר. עשיתם עבודה לפני 8 שנים. ישבנו איתכם בוועדה. יש מסקנות, למה אתם לא מיישמים אותם? אנחנו אחד במסגרת המסקנות שיושמו, נלקח גם העבודה של אסא כשר, תלקח גם על העבודה של דוקטור תהילה אלטשולר שעשתה עבודה לאחרונה מטעם המכון לדמוקרטיה, ותלקח עוד עבודה של דוקטור דליה זליקוביץ' שהיא חברת מועצה גם, ואנחנו ננסה להתאים את כל העבודות, כל הדברים, אנחנו לא מתכוונים להתחיל את הכל מחדש, ואחרי זה להמליץ לשינוי חקיקה כזה או אחר. צריך לזכור בסופו של יום, ומי כמוכם יודע כשני רגולטורים לשעבר, גם אתה אלי וגם אתה, יורם, שהדברים האלה נתונים לפעמים בידי המחוקק, והוא צריך להחליט של שינוי רגולציה. אנחנו כגוף מקצועי חושבים שאנחנו צריכים להתקדם כמו שהעולם מתקדם בנושא התוכן השיווקי. תשמע, שאלה קטנה. קודם כל זה שאתה לא מקבל... תמיד השאלות הקטנות שלך הן נורא ארוכות, ואז אני צריך לחשוב רגע מה הייתה השאלה בתוך זה. לא, זה באמת משהו, בוא נהיה רגע שנייה רציניים. אתה לא חושב שבעצם הרשות השנייה סיימה את תפקידה? שנייה. תראה, בשנות ה-50 היה פחד במדינת ישראל שעזבי הבר יפשטו בארץ השוממה ובעצם יהרגו אותנו. אני לא מגזים. הממשלה הקימה חברה להדברת עזבי בר. עד שנות ה-90 הייתה חברה, למי שלא מכיר, במדינת ישראל, שהתפקיד שלה היה חברה להדברת עזבי בר. מחשש שהם יאכלו אותנו. עכשיו הרשות השנייה קמה לפני מספר שנים כצורך קיומי לשבור את המונופול של רשות השידור, אותה ציינו מקודם. עכשיו יש שלושה זכיינים, 2+1, אוטוטו יהיו כנראה 2, לפי מה שאני יודע ואני לא בא מהתחום. זה לא כאילו 70 איש על דבר כזה, הם גם הרבה פעמים מחפשים עבודה. כמו שציינת, אני בא ממשרד התיירות. עד לפני כמה שנים היו פקחים של משרד התיירות שהתפקיד שלהם היה לטעום את האוכל בבתי המלון. מחשש שהאוכל לא יהיה לא טעים לנו, הלקוחות הישראלים ולזרים. הדבר הזה בוטל לפני בערך 10 שנים, תאמין לי, לא קרה שום דבר לאוכל. אז עכשיו אותם 70 איש, להפוך אותם ל5-6, לקחת את ה-50, 60, 70 מיליון שקל שאתם מוציאים, ביושר, לא ביושר, על פי חוק, חוק זה לא תמיד דבר נכון, להעביר את זה להכנסה לתוך רשות השידור, במקום חלק ממה שאנחנו משלמים לרשות שידור, ולייצר גוף אמיתי שמשדר גם שידור ציבורי נקי, גבוה ואיכותי, וגם לצד זה שידור אחר שהוא מייצר קצת יותר פאן, זה לא נראה לך יותר רגיוני?
טוב, אז קודם כל בוא נלך לחברה לסווה בר. אני חושב שאני לא יודע מה קורה בעולם, אני מניח שישראל הייתה היחידה שהיה לה כזו חברה לסווה בר, אני לא יודע מה קורה בעולם בשאר המדינות. לעומת זאת, אם אתה לוקח בריטניה וארצות הברית, למשל, אז יש גופים כמו ה-FCC ואופקום שהם מקבילים לרשות השנייה. איפה הבעיה? ופה אני מסכים איתך. לא זה שיש גוף שעושה רגולציה, יש שאין רגולציה אחידה. יש רגולציה של רשות שנייה, יש רגולציה של מועצת הכבלים והלוויין, יש חוסר רגולציה בנושא האינטרנט, וההסתכלות צריכה לראות כוללת. האם צריכה להיות? אני חושב שכן, כי יש מה לעשות, תכנים מאוד פוגעניים, ויש עבירות לפעמים על החוק, ויש גזענות והסתה שיכולה לעבור בגופי המדיה כאלה ואחרים. ההגבלה והרגולציה צריכה להיות מינימלית, היא צריכה להיות כזאת שכל עוד זה לא פוגע בחוק, וכל עוד זה לא פוגעני, וכל עוד אין, ויש הגנה מספיקה על ילדים, ויש הגנה על הורמוניות, או הסתה וגזענות, הדברים האלה מתבצעים. אבל לדעתי, להשאיר את גופי המדיה ללא פיקוח לחלוטין, יכולה להיות בעיה כללית. אף אחד לא מדבר על להשאיר אותם בלי פיקוח. עכשיו רגע, רק מדינות המערב, סליחה. שנייה, רק עוד דבר, לגבי התקציב של הרשות השנייה, להעביר אותו לגוף של רשות השידור. אז רק בואו נעשה את חוק המספרים. רשות השידור היום עובדת עם תקציב של קרוב למיליארד שקל. הרשות השנייה עובדת עם תקציב של 40 מיליון שקל, שלא כולו גם הולך לכוח אדם, בחלק יותר מחצי מהתקציב שלו יישאר. אם ניקח 20 מיליון שקל ונעביר אותם לרשות השידור שהתקציב שלה הוא מיליארד שקל, לא נראה לי שזה מה שעשית השינוי. תואר שני בראיית חשבון, אני לא עשית חישוב שם שלא מתחבר, המספרים לא מתכנסים. אבל אני רוצה לשאול באמת שאלה עכשיו ברמה אישית. זה לא קצת מדכא שאתה הקומיסר, כמו במדינה קומוניסטית שהחומות נפלו לפני איזה 20-30 שנה, שיושב וצופה עם 70 אנשיך, מה קורה בבישול של הסרט הזה ובפרסומת הזאת, כאשר אני נוסע ואני מפעיל ווייז, ובווייז, שאולי גם הגיע הזמן שתפקח גם על ווייז, יש לי פרסומת, שדרך אגב זה הרבה יותר מסוכן, כי כשאני נוסע ואני צריך להסתכל גם על הכביש או לשמוע לפחות מה היא אומרת, וגם להסתכל על פרסומת שם, אני גם יכול לעשות חס וחלילה תאונה, זה הרבה יותר מסוכן. אז מה שאתה אומר, תשמע אלי, ואתה לא כזה דרך אגב. אף פעם אני... אל תציע לרגולטור להרחיב את תחום האכיפה לא, שלו. לא, הוא דווקא בעניין. לא, אני כבר רשמתי כמה רעיונות. ווייז זה רעיון מצוין, לא חשבתי. ואז במקום 70 איש יהיה לו 700. וגם ווייז שלם טקסט וזה, מה זה נהיה מבסוט עם כולם, והוא גם יוכל להשתתף גם בפאנלים וועידות של תאונות דרכים. בסוף אני גם מחלק דיווידנדים לאוצר וכולם יהיו מבסוטים. זה נראה לי מה שאתה עושה דרך אגב, הכסף הזה מחלק דיווידנדים לאוצר, ואולי הגיע הזמן לבטל אותו. תראה, אני אין מחלוקת הזה שיש אובר רגולציה, ויש הרבה מאוד כללים טכניים שהיום אנחנו מפקחים עליהם, והמקומות האלה צריכים לרדת. כי מה קרה? אנחנו יצרנו מנגנון שבו יש כללים טכניים מפה עוד הודעה חדשה, ומצד שני, כשמסתכלים על המסך, הציבור בצדק אומר, אנחנו לא רואים את זה ממש על המסך. אני חושב שההסתכלות צריכה להיות במקום שבאמת הרגולציה צריכה לרדת למינימום שבמינימום, ורק לטפל באותם מקומות שהם פוגעניים, או באותם מקומות שעוברים על החוק מצד אחד. מצד שני, כן להשאיר איזשהו סלוט מסוים שיקדם את היצירה וההפקה המקומית ויצירה הישראלית, וגם אולי תכנים ציבוריים רחמנא ניצלן, שלא יהיה כזה דבר על הטלוויזיה שלנו, חס ושלום. ובמסגרת הקטנה הזאת, לדאוג שאותו גוף שיעשה את הפיקוחים האלה, ידע להסתכל אך ורק על הדברים האלה, ולא להיכנס לדקויות כאלה ואחרות טכניות לחלוטין, שלא שיפרו את המסך וגם לא מנעו את אותם דברים שציינתי קודם. ופה אני מאוד מסכים. עכשיו, לגבי ה-Waze או לגבי מאקו, לגבי כל דבר אחר, הפלטפורמות האחרות, זה בהחלט בעייתי. העולם מתקדם, המדיה היום התוכן עובר בפלטפורמות חדשות שהוא לא עבר בעבר, וצריך לחשוב האם אנחנו רוצים לעשות פיקוח, וגם איך עושים פיקוח מינימלי, ולא פיקוח חודרני. יכול להיות שהפתרון... אין לנו רצון להיות קומיסר של תוכן וגם להגיד בתוכן מה טוב ומה לא טוב. זה כותרת לי שאתם הולכים לפקח על הווייז. ברור שזה מה שיצא מהשיחה. זה מה שיצא מהשיחה הזו, ברור. אבל תשמע, יכול להיות... לפני שתפקחו על הווייז. אנחנו מסיימים אגב, אז יש לכם ממש כזה דקה לסבב סיכום. אז אני רק רוצה לתקן משהו. שי, בארצות הברית ובמדינות מערב אירופה, הרגולציה היא סטטוטורית, היא לא כפופה למשרד התקשורת, הבדל תהומי. גם הרשות השנייה לא כפופה כרגע למשרד התקשורת, היא גם סטטוטורית, תאגיד נפרד לחלוטין. רק מועצת הכבלים והלוויין כפופה למשרד התקשורת. רק משרד התקשורת ממנה את חברי המועצה. זה פרט טכני שולי, למה אתה בטכניקה לקיס? אבל אני רוצה באמת לשאול. גם נשיא ארצות הברית ממנה את הראש של ה-FCC, אבל בסדר. לפני שיגמר לנו הזמן, אני חייב כי אני מייצג איזשהו מגזר, ואני רק חייב תשובה. הרשות השנייה מפקחת על גופי השידור. אין מקום, אני לא מדבר עכשיו רק על סוג הפיקוח, אין מקום בעולם שפרסומאים מממנים יצירת נתוני רייטינג. רק אצלנו. אנחנו משתתפים ביצור נתוני הרייטינג שמשמשים את הזכיינים על מנת לעשות פרוגרמינג ולמכור תוכניות. רבק, תייצרו את זה לבד, למה אני צריך לשלם לכם? קח את הנושא על אחריותך, תשחרר אותנו מהעלות הנוראית הזאת, אולי יהיה לנו טיפה יותר מהעמלות, ותתחילו לייצר רייטינג בעצמכם. קודם כל אני חייב לציין, זה לא הרשות השנייה שמבקש מכם לשלם. הגוף זה ועדת המדרוג,
שאנחנו חברים בה, בדיוק כמו שאתה חבר בה. אני רוצה לפרוש, אני רוצה לפרוש. קח אחריות, אתה מייצג את גופי השידור המסחרים. שתיים, אותי יותר מטרידה השאלה איך ועדת הרייטינג ואיך לאורך השנים נוצר מצב שישראל, אתה אומר, אין איזה אחברה שפרסומים מממנים את זה, שבישראל שיטת דיווח הרייטינג היא דיווח רייטינג לפי אחוז. אתה מחליף נושא, אתה מחליף נושא. ברור, זה ברור. אתה עוד פעם מושך את זה לכיוון ש... אחוז משקי הבית היהודים. שזה מנפח את המספרים, שזה נוח למפרסמים, זה נוח לפרסומאים, וזה נוח לזכייניות. האם זה הנתון שמייצג באמת את כמה אנשים ראו תוכנית מסוימת? כי כשאנחנו קוראים, למשל, 40% רייטינג לתוכנית מסוימת, אז חושבים, רוב האנשים שעושים פה באולם, יחשבו 40% רייטינג, וואלה, 8 מיליון איש, 40% זה 3.2 מיליון איש, ראו את התוכנית. עוד לא נולדה התוכנית שראו את 3.2 מיליון איש בישראל. שי, כבר דיברת על זה בכל הפלטפורמות, תענה לשאלה, אתה מסית את הדיון, בחייך. זה לא, בעיניי, קודם כל, ועדת המדרוג, לא אנחנו אחראים על זה. יוחלט בוועדת המדרוג. אתה אחראי על הגופים, אתה אחראי על הזכיינים המסחרים. אני לא אחראי על, אני לא אחראי על איגוד המפרסמים, אני לא אחראי על ערוץ 9 שנמצא שם, אני לא אחראי על רשות השידור שנמצאת שם. שי, תן לי לחלט אותך. אתה רוצה להוריד את זה, תוריד. יגאל יורד עליך. לנו זה לא אפריד דרך אגב שיפסיקו לנפח את הנתונים. חברים, עד שנהיה כיף, אנחנו צריכים לסיים. זהו, זה יגאל הנאצי פה הורג אותו. תשמע, שאלה אחרונה, אני בכל זאת. הוא, כשהוא רוצה להרשים ולספר על מה הוא עושה, הוא אומר, אני בנקאי, ומרים טלפון, ואומר, שרי, אין מצב, שלום, תודה. הוא מספר שהוא מנהל בית ספר, אני מספר לבנים שלי שאני קונה פורנו. איך אתה מסביר את זה שאתה רגולטור? זו שאלה באמת טובה ומצוינת. אני יכול להגיד לך, לחבר את זה, אבא שלי תמיד שואל אותי, אבא שלי הוא מהנדס אווירונאוטיקה, והוא מייצר מטוסי קרב, הוא היה בזמנו סמנכ"ל בפרויקט תל אביב. והוא כבר שנים שואל אותי, מה אתה עושה ולמה משלמים לך על זה? אתה כל היום יושב בישיבות, אתה לא עושה שום דבר עם החיים שלך. תראי לי דבר אחד שהגיע לעולם בזכותך. ואני חייב להגיד לך, היום אני בן 37 כבר, אני כבר זקן ובא בימים, ובאמת אין לי תשובה לזה, אני מסתכל על אבא שלי בבושת פנים, רואה איזה 4 מטוסים שעלו לאוויר בזכותו, ואומר, אפילו את הכוס הזאת, אפילו את המים האלה אני לא הבאתי לעולם. אז אני לוקח את הביקורת הזו כביקורת בונה, ומקווה שעוד 37 שנה יהיה לי תשובה בשבילך לזה. אבל אני חושב, בנימה אופטימית, אנחנו פשוט מסיימים. רגע, משפט אחרון. מצאנו אהבה. בואו נוציא פה משהו טוב. קודם כל, הוא ויתר על משכורת מאוד גדולה כדי להיות פקיד, ואני מאוד מעריך את זה ומגיע לך כל הכבוד. כבוד. מכל הלב. לא, אני מושתל. בלי ציניות. אתה לא יודע, אני מושתל. בואו נוציא פה משהו. בואו נוציא פה משהו. תשמע, אנחנו הולכים לעולם שאוטוטו יש לך אפל טיווי, כבר יש בעצם, גוגל טיווי, אמו טיווי וכולי. כל הדברים האלה שאנחנו רגילים לספור אותם, לקמת אותם, רייטינג, שמייטינג, פיפל מיטר וזה, זה מתקופת בן גוריון. הדור הבא זה כבר דור אחר לגמרי. הזכייניות הרציניות בארץ כבר מוכרות ומשווקות את הפעילות שלהם בחו"ל. ומגיע להם כל הכבוד על זה. אני לא עובד אצלם, אין לי גם כוונה לעבוד איתם. בוא תקים קרן. קרן לשיווק מיזמים ישראלים בחו"ל, שתעודד גם יוצרים, גם במאים צעירים, גם מפיקים צעירים, גם את כל החבר'ה האלה. ותגיד שאתה שם מתוך התקציב שאנחנו לא מכירים אותו. מיליון שקל בשנה לחברות ישראליות שנוכח כל הסיפור של הבויוקות, החרם האירופאי הקרב ובא, מצליחות לעבוד בחו"ל ומביאות הרבה כבוד למדינת ישראל. שים מיליון שקל, תגיד, אני מקים ועדה ציבורית שמחלקת את הכסף הזה לא לזכיינים העשירים, אלא לאלה שעובדים אצלהם, לקטנים האלה. שי, ואז תוכל להגיד לאבא שלך משהו טוב שעשית. נכון, ותגיד, I did it. אגב, יש לך כסף. אבא שלי בן אדם דתי שבקושי רואה טלוויזיה, אז אם אני אגיד לו שאני עושה סרטים בטלוויזיה, לא בטוח שזה משנה את הגאולה, אבל אני מוכן להרים את הכפפה. יאללה. יפה. יצאנו עם כותרת פה מהשיחה הזאת. תודה רבה.